כ-4,700 אזרחים שסובלים מפוסט טראומה מטופלים באגף השיקום שבמשרד הביטחון. כמוהם יש עוד אלפים שלא זוכים לטיפול ראוי. מחר תושק שדולה שמבקשת לסייע לאותם הלומי קרב, למנוע סחבת בירוקרטית, מציאת תעסוקה לנפגעים וטיפול בבני משפחתם שנמצאים במעגל הקרוב ביותר לאותם נפגעים. בנושא הזה אנחנו רוצים לומר שלום לחברת הכנסת שרן השכל ויושבת ראש הוועדה למען הלומי הקרב ולאור ביטון, הלום קרב בעצמו. שלום. שלום, משלכם. אני רוצה להתחיל איתך, אור, בוא ספר לנו קצת על סיפורך. מאיפה מגיע הטראומה שלך? אני התגייסתי לצה"ל, למשמר הגבול, בשנת 89 עד 92, בעיצומה של האינתיפאדה הראשונה, ליחידת המסתערבים. אתה יודע מה הפעילות של היחידה עצמה, הרבה לחץ. כן, שירתת לרוב ביהודה ושומרון. ביהודה ושומרון. ביחידה חווינו חוויות לא פשוטות. מפקד היחידה נהרג בקרב שהייתי עמו. כמה שנים שירתת שם? שירתי ביחידה כשנתיים, עם ההכשרות והכל. סך הכל 3 שנים, שירות סדיר. איבדנו את מפקד היחידה, התקלויות, ירי, מיגור הטרור, עבודה לא פשוטה. מתי הבנת שאתה הלום קרב? זה משהו שלא ידעתי לאורך הזמן. אני חייתי כהלום קרב 16 שנים תחת המערכת, תחת הרדאר, כאשר המערכת לא יודעת שאני הלום קרב. אני לא מודע שאני הלום קרב, אני לא יודע מה זה בכלל אפילו. לא ידעתי מה זה הדבר הזה. מה קורה אחרי 16 שנה? יש סימפטומים של סיוטים, של דבר שחשבתי שהוא משהו שהוא נורמטיבי. אחרי שנחשפתי לכל כך הרבה זוועות, חשבתי שזה דבר שיחלוף מעצמו. ועם הזמן זה רק התעצם והתעצם והתעצם, עד לאירוע שמכונן, שגרם לי כמעט לטראומה מאוד, לטרגדיה מאוד גדולה, אצלי בבית. וכאן נכנסנו לתמונה, אשתי נכנסה לתמונה יותר, התקשרה לפסיכולוגיה היחידה, שהוא זימן אותי לשיחה, ובעקבות המקרה הקשה שקרה, הבנתי שאני סובל מפוסט טראומה. היום אתה מטופל? נכון, אני מטופל, משרד בגלל נכי צה"ל. ואתה מוציא ספר מדהים בעיניי, שנקרא חבית נפץ. נכון. שמתאר בעצם את הסיפור שלך מהיום שהתגייסת, ועד בעצם עד ימים אלה, אני נראה את הספר למצלמה, עד בעצם עד ימים אלה שאתה הופך להיות סמל ומופת, וגם מדריך מפקדים איך לזהות את הדבר הזה שנקרא אלם קרב בקרב חיילים. אני רוצה ברשותך לפנות לחברת הכנסת שרן השכל. שלום לך, ערב טוב. שלום. מחר את בעצם מוציאה לדרך שדולה חדשה בכנסת. מה בעצם המטרה שלה? תראה, כמו אורן, באמת רבים אחרים שהם נפגעו מהלם קרב, פנו אליי וסיפרו לי את הסיפור האישי שלהם. תראה, אורן הביא לי את הספר, אני קראתי, אני האמת היא במחצית, אבל מספיק לקרוא אפילו רק מאחורה את התוצאה הקשה של הלם קרב, וכשאני קראתי אותה, הייתה לי צמרמורת בכל הגוף. האנשים האלו הם אנשים שסבלו, אנשים שנלחמו בשביל המדינה שלנו, בשבילנו, הקריבו את עצמם ואת נפשם, והם יוצאים מהשירות, כאשר יש להם פגיעה, יש להם צלקת, והיא לא נראית לעין, כן. צלקת פנימית. כן. וכאשר הם באים, והם לא מבקשים כסף, והם לא מבקשים דברים, הם מבקשים עזרה. עזרה. והמדינה מפנה להם עורף, ומעבירה אותם מסכת איסורים שנייה, בדרך לקבלת טיפול. אז בעצם השדולה אמורה מה? לקצר את ההליכים הבירוקרטיים? השדולה אמורה... לתת יותר משאבים, לגייס אולי אפילו כספים מתקציבי מדינה לטובת העניין. מה זה אמור לי? הכל. השדולה קודם כל אמורה להיות בית וכתף וגב לכל הקהילה האדירה הזו. המספר שאתה אמרת, 4,700 איש... זה מה שמוכר. שמוכרים, כן, אלו נתונים כן, שלא כן. נותנים לנו גם. כן. אלו 10% מכלל מבקשי הבקשות. אתה רוצה להגיד לי שמעל 40,000 איש משקרים בקשר להלם קרב, או הם צריכים עזרה? אין ספק, צריך להגיד גם, אני בתור כתב צבאי, אני יודע להגיד שגם איבדנו הרבה בדרך. נכון, ולכן הם צריכים את המעטפת, אנחנו צריכים ביחד עם השדולה, ביחד איתם, שיבואו ויסבירו מה הם זקוקים לו, איך נבנה את זה, לשתף פעולה עם משרד הביטחון, ועם משרד הרווחה, ואם זה לבוא ולדון בנושא, תראה, כשהם מגלים את זה, הם מאבדים הכל, את העבודה, משפחה, חיים נורמליים, ולכן צריך לבוא ולעשות איזשהו משהו מסודר ומאורגן שיוכל לבוא ולסייע להם לחזור לשגרה יומית. אנחנו נעקוב אחרי השדולה והפעילות שלה. חברת הכנסת שרן השכל, תודה רבה לך. תודה רבה לך. מילה אחת, באמת, אני באמת מצדיע לשרן על השדולה שיזמה כאן והרימה את זה.
זה משהו שיכול לעזור להמון הלומי קרב, ובאמת שפו... אנחנו נעקוב, וגם אנחנו נוודא שהשדולה הזאת היא פועלת. אחוות לוחמים, באמת. תודה רבה לשניכם. תודה רבה לכם. תודה.